אמלאכי פקרינה אנצ'ינה ויסטניאל קומינה אמינה אמינה אמנל ולסקי אמינה סלאם נזנצנה פקרינה ואנצ'י יויותנה כפוי קש במדירה כפוי קש בעלם נורילה זלעלם זלעלם אנצ'י יממי חכים אנצ'י בצ'ן כפתם קוש אנצ'י כפו כמוותרה אנצ'י גולבת ירקוש מסנעים ילקוש אהב יהיה, אהב יהיה, אהב יהיה ילבל גרשי אנצ'י יהיות מסכן אנצ'י יהיוון גולבת עמרי מתק אנצ'י ידגנת מזענש מגבר המלכה בדסטש בסעקש וקלו סיכפי סתזני מזנלו פקרן היותן אסתמרשי נעל המסק גנלו לתשוש